皆さんこんにちは、イラです。よろしくお願いします。ニタンベジチップスヘブラッカルビー、アズマンミュハッバベジチップスでコツヤパニムティーモート。アズヤシロノポレンコシズショレシロトスママシタイム。アズコリムラゼアシュウイタレハバコリムラゼソラナメ、אם אני מבטא את זה נכון. ופה יש לי ימיימו. בדרך כלל ימיימו הם מגרדים את השורש והוא נהיה מימי כזה, נוזלי כזה, כמו, לא יודעת, נוזל מוזר כזה, כמו נזלת. רון ממש לא אוהב את הירק כזה, אבל הוא הגיע בתור חטיף, כאילו ייפשו את זה. אז בוא ניתן, קודם ניתן מהשורש לוטוס הזה, והוא נראה מה זה טעים, נראה כמו הדמות הזאת מג'יבלי, אם אתם מכירים. אז נראה לי מזה לקח, מיאזקי את ההשראה מהשורס הזה. ממש טעים. הבא, שועית הרחבה. וואו, אני תמיד רואה את זה וזה שועית פשוט ענקית בסופרים. עכשיו פשוט לקחו את זה ויפשו את זה ושמו קצת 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 מלח, ממש טיפ טיפה. בקושי מרגישים, אבל טעים. והבא זה הימיימו. אז בדרך כלל אני אוהבת, רון ממש לא אוהב ימיימו, במיוחד כשזה בא בצורה נוזלית כזאת, אבל זה בתור חטיף. אני ממש אוהבת את החטיפים האלה. זו גרסה חדשה, נראה לי יצא לאביב, קיץ כזה. מאוד אהבתי, אחד האהובים עליי, ממש. חטיף הבא! אז יש לי פה טאמנגי, קבוצ'ה וג'גיימו, שזה אומר תפוח אדמה, קבוצ'ה שזה דלעת יפנית, וטאמנגי פצל. אוקיי, זה אני כבר מכירה. אני לא יודעת אם עשיתי סרטונים על הווג'י צ'יפס, אבל אם כן, אני אעשה עוד פעם, כי אלה ממש טעימים, אני חייבת להגיד לכם, חייבים לטעום קבוצ'ה, בכל מקום יש קבוצ'ה וזה טעים. אוקיי, מהקבוצ'ה נעבור לבצל. הקבוצ'ה היום מתוקה, מי שלא אוהב דלעת וכאלה דברים. יש מצב שלא אהב את זה, כי הדלעת הזאת היא די מתוקה. בוא ניתן בצל, נראה לי גם בצל יהיה מתוק. יא, בצל מתוק. כבר נמס בפה, נעלם. אני מאוד אוהבת את זה. ואחרון חביב, תפוח אדמה צ'יפס כזה, התקפל, נראה לי הכינו אותו בדרך מסוימת. דווקא היה מה זה קרנצ'י. אז הקיט הבאה, אז יש לי פה קבוצ'ה וסאצומיימו, שזה אומר תפוח אדמה מתוק. מאוד אוהבים תפוח אדמה מתוק ביפן, חלק מהתרבות, הם עושים קינוחים, מאכלים, בדרך כלל משתמשים בזה בתור קינוח. ולא מאוד פשוט, ככה נראה תפוח אדמה מתוק, צהוב. נהדר, יש לי פה קבוצ'ה, היא קצת יותר רבה מהשקית הקודמת, כי כנראה בעיקרון יש פה רק שני ירקות, אבל בוא ניתן. קח לי רגע לאכול את זה, וואו, ממש גושני כזה. אוקיי חבר'ה, זה כל הסרטון, מכל השקית שפתחתי, בינתיים זהו, ואולי השקית החדשה, אבל אני גם אוהבת את הקבוצ'ה והבצל ביחד. וצ'יפס תמיד תמיד טעים. אין. וזהו חברים, אני מקווה שנהניתם מהסרטון. אם אתם רוצים לראות עוד סרטוני טעימות חטיפים יפניים הזויים שיש פה, יש פה המון דברים טעימים, וגם לא טעימים כל כך, פשוט תירשמו לערוץ ותהיו מעודכנים לסרטון הבא. תודה רבה שצפיתם. רוצים לשמור איתי קשר, יש קישורים לתיבת המידע, סנאפ צ'אט, פייסבוק וכל הדברים הטובים האלה. וזהו. אז עושים טעימות של חטיפים וטעמים הזויים שיש ביפן. אז יש לי פה אחד, תסתכלו על התמונה איזה טעם יש לה, הנה.
רון לא רואה, אני אסביר לכם עוד רגע למה, הוא לא פצוע, לא לדאוג. יש את זה, ויש את זה, הנה כתוב אפילו באנגלית איזה טעם זה. אז מה אני הולכת לעשות? אני הולכת לתת לרון לטעום את זה. אני אפתח את השקית הראשונה, זאתי, בוא נראה אם רון...